תרוק, אתה רוצה לעשות לו בדיקה רקטלית שאני אביא לך את ה... כן, כן. את התחת הזה לא פותח לי בשום פנים ואופן. שוש, חמודה, תקשיבי, אנחנו צריכים לבדוק אם יש לך דם, וזה נורא חשוב. אתם לא פותחים לי את התחתים. אנחנו לא פותחים, אנחנו פותחים. לך הביתה, טוב? טוב. מטומטם. בסך הכל התעלפתי, מה עכשיו תחת, מה שהיה? הסתלקו מכאן. מה את רוצה שנעשה? מה את רוצה להישאר פה שפותחים לי את התחת? בסדר, בסדר.